ואני נהנה עם המשפחה שלי, אוכל, משחק, ובהתחלה שבאנו לפה לא היו הרבה אנשים, חשבנו שלא יבואו, ועכשיו אנחנו רואים הכל מלא. Les fêtes de Pessah se terminent en Israël généralement par des festivités sucrées tout droit issues de la tradition juive marocaine qui rallie l'ensemble des Israéliens. L'info Live TVA a enquêté autour de la Mimouna et de ce délicieuse moufleta. זה בכל העדות, תשמע, אחרי חגים גם בחוץ לארץ, אחרי כל חג, הולכים למקומות ירק, באביב, וזה בכל העדות, זה לא, אנשים חושבים רק סהרן, זה לא בדיוק מימונה וזה, בטורקית אומרים, יש כסף, זה כל יום חג. מימונה זה נהיה לכל העדות, זה לא רק למרוקאים, בעיקרון זה המרוקאים, אבל כל העדות חוגגים את זה. כן, שוכחים קצת, מעבירים עוד יום, מתעלמים מהמציאות. הסברתי את זה היום לילדים שלי ולאשתי, קראתי כתבה באינטרנט שהרבה טענו נגד העדה המרוקאית, אמרו להם רגע אתם חוגגים מימונה, אז מה זה מימונה? זה רק ריקודי בטן ומנגלים ומופלטות? אז כנראה דעת הקהל הריחה אותם לא לקיים את הדבר הזה. אני באמת לא יודע מה זה מימונה. אני, כל חג כזה שיש, אני מוכן להשתתף בו בלי לדעת מה הסיבה, לא אכפת לי. אם אפשרות ואפשר ליהנות, למה לא? אין לזה סיבה לפי דעתי. לא כל דבר צריך סיבה גם. Loin des stéréotypes, le melting pot version israélienne a su intégrer des traditions venues des quatre coins du globe permettant à tout le monde de déguster notamment des mets succulents.